קוניצ'יבה! היום נפתח סוכריות פוצ'ו, אבל של דורי ונימו. אז יצא סרט חדש של תמצאו את דורי או משהו כזה. אני אישית ממש אוהבת את הסרט הראשון, ודורי אחת הדמויות האהובות עליי בדיסני. נראה לי אם הייתי דמות דיסני הייתי דורי, 100%. ויצאו פוצ'ו חדשים ויש בפנים מתנה, הפתעה קטנה. אז אמרתי, יאללה, אני קונה את זה ואני עושה לכם סרטון, פתיחת סוכריות פוצ'ו. פתחתי את הריזם, פתחתי את החלק הפלסטיק הזה, וככה זה נראה בקופסה קטנה שזה הפתעה בפנים. וככה נראה האריזה, יש לי פה את דורי ואת נימו. פה אומרים לי מה אני יכולה לקבל ואיזה דמויות, אני רוצה את דורי כל כך. נימו גם חמוד, את כל השאר אני לא מכירה, עדיין לא ראיתי את הסרט השני. פה כתוב את הטעם של הסוכריה. כנראה פה קלוריות וכל זה, ושזה דיסני. ונפתח את הסוכריות. הסוכריה שלי. ככה נראית הסוכריה, סוכריה בצבע תכלת עם פסים כחולים, ובפנים יש סוכריית גומי. אז זה סוכריית טופי פירותי כזה, ועם סוכריות גומי, שאני ממש אוהבת, הם ממש טבעים, והשילוב מנצח. בוא נטעם, איתדקימאס. ממש טעים, סוכריות ממש טעימות, עסיסיות, טופי עם סוכריות גומי ביחד, נהדר. אם אתם אומרים סוכריות טופי וגומי, פשוט תשלבו את זה ביחד ותאכלו. פתחתי את כל הקופסאות, אז קיבלתי שני דמויות פופולריות, שזה דורי ונימו, והדמות הזאת לא מכירה, אז מישהו מכיר שיכתוב לי בתגובות, כי לא ראיתי את הסרט השני. אני רוצה לראות, אני מקווה שזה יהיה טוב כמו הראשון, כי הראשון היה פשוט מושלם, מישהו לא ראה את זה שיראה, אחלה סרט. וזה מחקים קטנים כאלה, חמודים, שקופים, אני אישית נראה להשתמש בה הכי הרבה, ובואו נבחון אם המחק הזה עובד. מוכן, יש לי נייר ומחקים ועיפרון, בוא ננסה. בוא נמחק עם נימו. וואו, המחק עובד נהדר, מחק פשוט רגיל כזה. בעיקרון המחק לא רע, במיוחד אם זה משהו קטן, אבל כשניסיתי למחוק את המקושקש, הלב המקושקש שלי, הוא קצת קשה לו למחוק את זה. אבל בעיקרון זה עובד מספיק טוב, ומחק חמוד שקיבלנו עם הסוכריות. אוקיי חברים, זה סוף הסרטון, תודה רבה שצפיתם, אם נהנתם תעשו לייק, אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה, פשוט תירשמו לערוץ ותראו עוד פתיחות סוכריות כאלה, ותודה תודה שצפיתם, וג'נה! סוכריות עליהם, וראיתי שיצא בטעם סלומון, ואני אמרתי לעצמי, אני חייבת לעשות סרטון הזה בשבילכם. אני לא יודעת אם זה באמת סלומון, אבל ככה זה נראה לי. אומייגאד, זה הולך להיות עזוי. וממה שאני מבינה, הדמות הזאת היא די חדשה, היא כבר נראה, נהיית ממש פופולרית ביפן. היפנים אוהבים סלמון, הם אוכלים את זה במיוחד את החתיכה הזאת לארוחות בוקר, עם אורז ומרק מיסו, ואולי קצת ירקות. מה את עושה? מה את עושה? הפריע לי לעשות סרטון, מייטוש. מיהו! מייטי! נהנית מגלגולים? אוצ'י! זה מדגדג אותם כשעושים להם ככה בבטן. טיקול, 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 כי את מציקה לי גם! יחמדה! מייטי מפריע. יא, תנקי את עצמך.